אז אנחנו הולכים להכין את הסוג של המנה העיקרית, שזה סיניה של עוף וצנוברים. וואו. אתה תהיה אחראי על טחינה, אני אחראית על הסיניה. חלוקה הוגנת, חלוקה יפה. אתה תהיה אחראי על הצוות הבא בבידור. אתה יודע, אליהו, מהלך העבודה איתך, הבנתי שאתה איש של אמת, שאתה לא יכול להיות דברים באמצע. כשאתה הגעת לזה מסקנה, אתה שם עד הסוף. אתה לא יכול לשחק משחקים. נכון? כן, אני מסתכל להיות כזה, כן. זה הכיוון שלי. זה מה שמדליק אותי. עד הסוף. להבין בדיוק מה, ואז לבנות הגשר לשם. לא באמצע. אתה לא יכול... מה נעשה עם אמצע, תגיד לי. מה נעשה? מה נעשה? יאללה, לימון ונדיבות. אני חושב שאליהו גם אשתי קצת דומה לך. זה קשה. עד הסוף, עם האמת. תשמע, זה מדליק. יש בזה הרבה חיות. כן, אבל תבין, אנחנו, אנשי האפר, שיש לנו דברים קבועים, קשה לנו ככה לקפוץ ישר לברכה. אנחנו רוצים להכניס את האצבע, את הרגל. אי אפשר ככה, את כל הגופות אחת. אז רגע, שמת לימון, מים, טחינה. לימון, מים, זה, מלח. טחינה ומלח. אנחנו משתמשים במלח הימלאיה. אוקיי. טוב, אז אתה תערבב ואני אתחיל לעשות את הסיניה. יהיה מעניין להיות אליהו בשבת. כן. אני לא יודע לא להתארח, אבל זה לא מעניין. תהיה מוכן לטורנירים שיושב בשביל נורמלי. זה לא בעיה. אני משתמשת בפרגית שהיא כבר תכונה, והיא מוכנה לעבודה. טוב, קצצתי בצל. טוב, טחינה מוכנה גם? כן. חופן פטרוזיליה גם ייכנס. יאללה, אמא, כל הכבוד. את הפטרוזיליה. אוקיי, אז יש לנו כמון, שתי כפיות, שתי כפיות קורקום, כפית קינמון, את כל היופי הזה שמריח מצוין, את כל התבנית הזאת, ואת זה אני מכניסה לתנור על 180 מעלות, לכבוד שבת קודש. אז עד שהסיניה שלנו מוכנה, שזה ממש כמה דקות, אני אבקש ממך להקפיץ לנו קצת צנוברים. אז אני יוציא את הסיניה שנוכל לשים את הטחינה, יש כזה קטע ששופכים אותה. הופה! שבת הסיניה היפה שלנו, אנחנו נשפוך את הטחינה המהממת. אפשר לשים גם פטרוזיליה מלמעלה. סליחה. וואו. עכשיו תשמע, באופן עקרוני, אנשים בשלב הזה, בשביל לעשות הסיניה המקורית, מכניסים את זה לעוד 10 דקות. אני מודה, אני לא מתחברת שהטחינה נהיית כזאת עם קראסט, יאפש כזה. פחות עושה לי את זה. אני אוהבת הטחינה, טחינה. אפשר. זה מאוד יפה, אמא. כן? כן. יופי. שמחה. שיתוף פעולה יפה. אני מוסיפה סלטים. זה הולך טוב ליד, קצת חציל קלוי, פלפלים אדומים כלויים על האש, ירקות מעורבים כבושים. משהו. לא בטוחה שככה. ככה תקחו עוגה בחיי. כן, עוגת סיניה. סיניה זה סוג של עוגה, רק עוגת בשר. שבת שלום. שבת שלום, תואמי החיים זכו.